צהריים טובים, הגענו לפוקט, למלון למרידיאן, ואני רוצה להראות לכם את החדר שלנו, החדר המשפחתי הגדול. קודם כל אפשר לראות פה את הסלון, עם הנוף לים ונוף לבריכה, לראות כמה שזה מרווח. תכף נגיע למרפסת, אבל אני רוצה להראות לכם קודם את החדר שינה, ככה זה נראה. שימו לנו יותר מאוחר מיטה נוספת פה, כי אנחנו מטיילים עם ילד בן 7, אז צריך שזה יהיה מרווח, וכמובן שתהיה מיטה משלו. פה זה החדר הרחצה, יש פה אמבטיה, מקלחון, אני אראה לכם כמה שהכל פה נקי, לנו זה מאוד חשוב. תראו איזה יופי. ככה זה נראה. זה הנוף שתראו בבוקר מהמיטה. הנוף של הים הוא פשוט חלומי. היתרון הגדול של המלון, אבל זה אני מדבר בכתבה, זה שיש להם חוף ים פרטי. זה מאוד קשה למצוא בפוקט. תכף נמשיך לכיוון המרפסת. בואו נעבור במטבח, יש לכם פה מכונת נספרסו, רמקול וכל מה שבעצם צריך, גם מיני בר. אני יוצא החוצה. קודם כל אפשר לראות את סבת קריסטינה נעלים להם פה. זה חוף הים. תראו כמה הכל פה מדהים. חול לבן, המים בצבע תכלת. פה זה האזור של הבריכות. מאחורי המבנה שלפניי יש בריכות נוספות. כאן זה האזור של המסעדות. על זה אני אספר לכם בכתבה. עוד מעט אתם תראו את הנוף. זהו, שתהיה לכם חופשה מדהימה בפוקט, במלון למרידיאן, ותמשיכו לעקוב אחרינו בערוץ היוטיוב שלנו ובקבוצת הפייסבוק. שתהיה חופשה מדהימה בפוקט.